שאת בעבודה, עדן, תגידי לבוסית שלה, הנה זה אבא שלי. זה הגבר. הבנת אותי? אני הולך לברר. בחיים לא ראיתי אותך אוכל פופקורן. אני לא אוכל פופקורן, לא אוהב פופקורן. באמת, אני לא אוהב. לא, תודה. היי סירי. היי סירי. מה השעה? השעה 7:10 בערב. יאיר, איך היה הפופקורן? היה פה, יצא שיקר. יצא. עדן, איך הלימודים, עדן? הכתב צועק לשמיים כבר. אתה רואה שהפסקת את הכדורים? את רואה שאני חזרתי כמו בן אדם להיות? Thank you.